היי לכולם. היום היה לנו פרק מיוחד כפי שאתם רואים, וברוכים הבאים לפרק השביעי שלי ושל ליאור. אוקיי, היום בסוף הפרק היה הגרלה, בגלל זה אנחנו מיוחדים כל כך עם כובעים ובלון. והמתנות פה. והצומצומים מחכים לכם פה ממש לידכם. אז אספנו עוד צומצום ונדבר. כן, וגם אתמול שהלכתי לצופים, אז קניתי גלידה שלי. זה לא היה דאבל. כן, זה לא היה דאבל, זה היה לי גם לפני שבוע שקניתי, ויצא לי אתמול פיטר פן, והחליטו שהם זה דאבל כי הם היו נראים אותו דבר, אבל לא היו נראים באותו צבע. וגם הפיטר פן הוא נדיר. כן. אוקיי, אז היום יהיה לנו שתי זוכרות, כי היו מעט שעשו לייקים ונתנו תגובות, ויש לנו 4 בנות שבהגרלה. הבנות הן שבהגרלה הן יולי, נדין, יולי, דורין והג'י. היום יהיה לנו שוב פעם פרק בהפתעה ושתי חלקים. הפרק הראשון שלנו הוא יהיה לקים. אני אתחיל לעשות לי ליאור כי זה טיפה קשה וזה. ואני רוצה לעשות צבע עבור פיסטוק. לך אני טעיתי צבע מסטיק. ורוד מסטיק. אז המצרכים הם לק מסופר פארם שהוא בצבע ורוד מסטיק, ושם החברה האסי. הנה, האסי. כתוב האסי? כן. כדי שהלק יישאר יפה ושלא יערס ושהוא יישאר מסודר, אז לק שקוף. ודבר הכי חשוב, ציטון. זה לא ציטון, מסיר לק, שהוא צבע כחול והוא מה זה שווה. לא קונים את זה בשקל או משהו כזה, והוא גם קול כזה מיוחד כזה בצבע כחול. וגם הדבר הכי חשוב, זה מגחים. הציטון. זה הציטון? כן. אז בואו נתחיל למרוח. אחרי שמרחתי לליאור את הלק בצבע ורוד מסטיק, שהוא יצא מהמם, אז אפשר לעבור לפרק השני. הפרק השני יהיה צומצומים. כן. אז הנה, אני נראה לכם כל צומצום שלנו. אבל לפני זה, אתמול קניתי צומצום עם הגלידה, אז שמעתי לכם את האריזה כדי להראות לכם. הנה זאת האריזה, וזה צומצומים, הנה, כן, מאחורה נראה לכם. וכאילו, זה הבובות נראות, רואים, יש להם רגליים, וכאילו... יש כאלה שבלי. נכון. וגם כתוב לכם שכתוב בובה באריזה, בובה בתוך הגלידה, וגם כתוב לכם איזה טעם זה, הנה פה. בטעם אננס ענבים. נכון. והיא גם ממותקת ותמיסה. אז עכשיו אני אסביר לכם שאם יש כאלה ילדים ששואלים אותנו מה זה נדיר ומה זה לא נדיר כאילו בצומצומים, אז אני אסביר לכם. מה שלא נדיר זה אלה שבתמונות פה. רגע. חוץ ממיקי מאוס ומיני מאוס. נכון. ומה שכן נדיר זה מה שלא בתמונות. הנה למשל פה הבת הים הקטנה, היא לא פה בתמונות, אז זה נדירה. גם אני אראה לכם עכשיו, את הצומצומים שהם כן נדירים. הנדירים הם הגמד שהוא שלי. לא, זה לא גמד, פינוקיו. פינוקיו, סליחה. זה הגמד, הוא נדיר. וגם החמור שהוא נדיר, שיש לנו עוד 2 וזה נקרא דאבל. הנה, שהוא נקרא דאבל. הנה עוד אחד דאבל
של ה... איך קוראים לזה? לידה של הדג. כן, של הדג של בת הים הקטנה. שיום שעכשיו שאני וליאור הלכנו כדברים, כל מיני דברים, אז קנינו צומצום ויצא לנו זה. דאבל. זה עצוב. עכשיו נערך עם כל הצוצים שבינתיים אנחנו כדי שתראו. הדבר הראשון זה החמור, חמור שיש לנו דאבל. והנה כמו שאמרתי לכם עכשיו. יהיה לנו את הדג שגם יש לנו דאבל והוא מושטח. עכשיו גם יש לנו את הדג שיש לנו דאבל גם. יהיה לנו גם את פיטר פן. כן, פיטר פן. לא, זה הפינוקיו. פינוקיו, וואי, זה מה זה חמוד. נכון, פינוקיו. יהיה לנו אחד דומה שזה פיטר פן. פינוקיו גם נדיר והוא, הם נדירים. ויש לנו גם את סלו קיטי שהיא ממש יפה. זה לא לו קיטי. אז מה זה? זה דונלד. סליחה, טעינו, זה דולנדק. מהפרודור. ויש לנו עוד אחד נדיר שזה הגמד. ויש לנו עוד אחד שהוא מפלצת או שהוא מיניון, לא יודעת. לא, מפלצת, מפלצות מעם. אוקיי. וזה כל המיניונים שלנו כרגע. איזה מיניונים? המיניונים. סליחה, וזה כל הצומצומים שלנו, שהם 10 נראה לי, בוא נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. כמה אספנו. עכשיו אני וליאור ננסה לעשות מגדל עם כל הצומצמים, אבל זה ממש קשה. אחרי של הרבה מאמצים ומלא זמן, אני וליאור הצלחנו. עשינו לכל מקום שלישיות, פה 3, פה 3 ופה 3 ופה 1, כאילו קודקוד כזה. כי זה, אנחנו לא מצליחים לעשות רביעייה. נכון, אני הצלחתי, אבל ליאור בלבלה אותי וזה נפל. אוקיי. הקטע הכי מרגש! הגרלה! ייי! הקטע המרגש. קודם נראה להם את ההפתעות, מה זה? עכשיו נראה לכם את המתנות שלנו. רגע. המקום השני הוא יקבל כדור שמקפצים וזה חוזר חזרה והוא ממש שווה, עכשיו זה באופנה. המקום הראשון, זה פעם 3 מתנות, זה לק, זה שרשרת מזל ומראה. בואו נראה את שני הזוכים שלנו. אתם רואים את הקופסה הזאת? פה יש 4 שמות. עכשיו נוציא מתוכם 2. כל אחד יוציא אחד. נכון. אוקיי, רגע. הזוכה הראשונה שלנו מקום שני היא אוי יד. אז אני ראשונה. מקום ראשון או שני עכשיו? שני. מקום שני היא אוי גאד. מזל טוב נדין! מזל טוב לנדין! היא מקבלת את הכדור, נשלח לה או בדואר או זה אבל לא יכולה לתת אותי חברה טובה שלי. אוקיי, מקום ראשון זה מה? מקום שני. נדין. מקום שני. כן. אוקיי, המקום הראשון. אוקיי. חכי, ימזל. מקום הראשון. במקום הראשון זאת. במקום הראשון היא. שלא תדעי מזה. יולי! טוב יולי! אולי! מקום ראשון! מקום ראשון! ויולי במקום הראשון! יולי! אנחנו גם מודים לך על כל הסרטונים שאת עושה לנו, את התגובות המהממות שלך. וזה מגיע לך יולי. גם מגיע. הופה!
יולי. יולי הזוכה! יולי בשאלות המתנות! וגם, מי עוד זוכה? וגם נדין זוכה בכדור הזה. תודה רבה לעגלה, נעשה עוד דקות בדרך. וזה השתי הזוכות שלנו המדהימות והמהממות. סליחה. תודה לכם שהשתתפתם בסרטונים שלנו ונראה לי מגיע לכם גם בסרטונים הבאים גם לזכות בהגרלות. תודה רבה שצפיתם, תודה שנהנתם. פעם הבאה נעשה, אם תהיה עוד נשים עוד הפתעות ועוד יותר אקשן. ותודה רבה. בתגובות ולייקים, תגובות והודעות למטה, ופשוט שיהיה חופש נעים ובטוח. מה שנעשה בפרק הבא, זה יהיה שפעם שני חלקים, כדי כיף לעשות שני חלקים. זה פתיחת צמצומים, אני וליאור נקנה שני ארטיקים